חדשות ספורט, יום שלישי, 31 במאי, הקשר האחורי מגן ימני, ינון אליהו, צפוי בסבירות גבוהה מאוד לשחק בקבוצת מכבי חיפה. הוא שחק במחלקת הנוער בעבר של ביתר ירושלים ובקבוצות הבאות, עירוני מודיעין, מכבי עירוני קריית מלאכי, מכבי הרצליה, קטמון, עכו, הפועל רמת גן ומכבי פתח תקווה. כדורסל, הפועל ירושלים השוותה את סדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים לאחת אחת אחרי שניצחה בחוץ את הפועל חולון 75-61. סדרת חצי הגמר היא הטוב משלושה משחקים, ומשחק מכריע בסדרה זו יהיה בירושלים ביום חמישי, הפועל ירושלים מול הפועל חולון. בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים, המנצחת במשחק בירושלים ביום חמישי בין הפועל ירושלים להפועל חולון תעלה לסדרת הגמר, שגם היא סדרת הגמר גם היא הטוב משלושה משחקים. מחר יהיה משחק מכריע בסדרה בין מכבי תל אביב לבני הרצליה, המנצחת תעפיל לסדרת הגמר הטוב משלושה משחקים. המשחק מחר בין מכבי תל אביב לבני הרצליה ביד אליהו. כדורסל, סדרת גמר העין בית תחל ביום שישי בלילה בין חמישי לשישי, גודסט מול בוסטון, גודסט מול בוסטון, גודסט מול בוסטון.